הסרטון שלי מההתחלה טוב, אז כל בוקר אני משחקת עכשיו, ותקשיב, אני היום אעשה קוקו גבוה. היום השער שלי יותר טוב, כאילו כמובן, אני עושה ככה, אוקיי, אני לוקחת קומיה, אוקיי, אז אחר כך, ועושה קוקו. טוב, אז אני בדיוק באמצע הקוקו, אני אשחק עם חלקים, יש משהו בשניות, אז אני אצטרך את השני. אוקיי, אז אחרי זה שעשיתי, מה זה צעקות, תקשיבו, אפשר גם לעשות עם קליפס, אבל טוב, אז אני אעשה קליפסיק. זה טוב נכון, כמובן. וואלה, יצא לי טוב. אם אני אקרא פעם שאני לא מתכוונת אחרי לעשות, יצא לי טוב אחרי זה. אני אעשה פשוט באוויר. סוף כמו וידאו, זה יוצא נדיר. כזה וואו. יאללה. גם הסם שלי מטומטם כזה, חלשות, והוא מצוין, תקשיבו. אני משאירה אותו ככה. ואני אעשה קצת על הקלפ שישאר לי. אוקיי. וואי, זה יצא דווקא מעולה. לא זה גרוע משהו. עבדתי. זה טוב, אבל אני אעשה את זה יותר טוב. את לא רואים כמו דבר שאני חוץ מזה ששמתי שזה אמרת. אז אוקיי. קליפס. קצת ככה. וזהו. נראה לי סיימנו. קצת נדיר קלאס. הדבר האחרון שלי, שטוף פנים. טוב, שטפתי פנים, אם אתם רואים. ועכשיו יהיה 11, אז ביי.